מה שאני לא מבין. אז כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדמה לעליון. אדם הוא בן אדם שהוא... אדם זה אדמה לעליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקי. אז כל אחד יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 בינתיים, המשיח לא קרא אותנו. הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים. הם בונים את זה. למה? כאשר מקרה ברך אחר, כאשר דבר, והבאת גויים רבים, you'll lend to the גויים, Okay, I don't know that word. והבאת גויים רבים, ואתה לא תעבוד, and you won't borrow, you'll lend them the money. ומשלת בגויים רבים, you rule over the גויים, ובך לא ימשלו. יעבדוך עמים, יעבדוך עמים, ישתחרבו לחלומי, יעבדוך עמים, it says here, יעבדוך עמים. The lands will work for you. יעבדוך